אנחנו נעשה ככה איזשהו בריף קצר, מה אתם הולכים לחוות פה, כמה זמן זה יהיה, דברים קצת טכניים, ונתחיל קצת לצלול מה תכלס אתם הולכים לעשות פה, ונתחיל עם המפגש הראשון. טוב, אז מי הבין לאן הוא הגיע? אוקיי, לאן הגעת? כן, לא הבנתי. די, נו. ועל הדרך... טובה יותר בריאה, ולקחת דברים חדשים בשביל... כן, סליחה. לאו דווקא עונש פיזי. משהו שהוא ילמד אותו, שהוא לא יעשה את זה מפחד, מתוך הבנה. כל אחד בזמנו ממשיך את המשפט שלי ומוסיף משפט משלו, אוקיי? כשיש חיבור בין המשפטים. בסדר? תרגישו חופשי לאיזה כיוון לקחת את זה. אוקיי? יש משהו שהוא לא ברור? אירה, נתנאל, פארס? עצרתי את עצמי, הלכתי אליו רגע, ביקשתי סליחה, והמשכנו את האימון.